השיער טיפה שיהיה יותר אחורה. יופי. בבקשה. שאלה ששאל אותי פעם תלמיד תמים ורח בשנים. תגידי, הוא שאל, איך יכול להיות מנהיג מגמגם? שאלה טובה, לא? שאלה נהדרת. זו שאלה טובה קודם כל כי שאלה שנובעת מהקשבה אמיתית של התלמיד לסיפור. כי באמת, איך יכול להיות מנהיג מגמגם בסיטואציה הקריטית הזאת? כאן דרוש מנהיג רציני שיקשיבו לו. מה פתאום מגמגם שלא יודע לדבר? איך הוא יוציא את בני ישראל ממצרים? וגם, כי זו שאלה מהחיים, על הציפיות שלנו ממנהיגים. ואגב, הציפיות זו שאלה טובה גם בהקשר לעוד מנהיגים בתנך, כמו אבות האומה או השופטים. גם המלכים, שאול, דוד ושלמה, לא היו מושלמים. בכל מנהיג היה פגם, מוסרי או פיזי. זו שאלה טובה, כי בשבילנו כמורים זו שאלה מתנה. למה? כי היא מזמנת עיסוק במומים או בלקויות שקיימים בכל מקום, וכמובן גם בכיתה. על פי רוב אנחנו לא מדברים על זה, זה טבו. אבל זה חלק מהחיים. ואם משה המגמגם איתנו, זאת אחלה הזדמנות לדבר על זה, לא? אז מה כדאי לעשות עם השאלה הזאת? אפשר לקחת אותה להרבה כיוונים. אפשר לשאול שאלה על הדמות של משה בסיפור. כיצד משה התמודד עם אותו מנהיג מגמגם, או כיצד הגמגום שלו תרם לדמותו? כאן אפשר לתת דוגמאות ליכולת של משה להיעזר באהרון, ביתרו. אפשר לדבר על המשפטים הקצרים והממוקדים שלו, מעין כביש עוקף גמגום, שלח את עמי, מי לאדוני אליי. אפשר לדבר על גיוס האומץ שלו, לדבר מול כולם, שיקשיבו לו עד הסוף. אפשר לדבר על המעשים הדרמטיים שהוא עושה, במקום לדבר, כמו קריאת ים סוף או שבירת הלוחות. היבט נוסף הוא הבחירה של אלוהים דווקא בו. הוא בחר מנהיג מגמגם וחשב שהוא מתאים לתפקיד. אם כך, אלה יתרונות ורווחים יש במנהיג מגמגם. אפשר לדבר רגע על הגמגום בחיים עצמם. כמובן, כדאי לשים לב לפני כן ברגישות אם בכיתה יש מישהו שמגמגם, ולשאול מה קשה בגמגום. למי זה קשה? מדוע? כדאי לדבר גם עלינו, על הקושי של מי שאינו מגמגם להכיל את השונה, וגם כמובן על המגמגם שמתקשה לבטא את עצמו. זו הזדמנות לדבר על מה שקוראים לקויות או מוגבלויות, ולהרחיב את גבולות הסובלנות וההכלה בכיתה. לפתח את היכולת שלנו לראות באדם מכלול, מעבר למוגבלות שלו. הנה לדוגמה, משה. אפשר גם לבנות קומה מעל. אדם שלא מפחד, לא מכיר את תכונת האומץ. פחדן שהתגבר הוא אמיץ הרבה יותר מאדם שאין בו פחד. ואדם שאין לו קשיים, לא מבין מה ההתמודדות, ומפסיד את כל מה שאפשר להרוויח מההתמודדות. אם כך, מה מרוויח מי שמתמודד עם קושי? הגדרנו הנחת יסוד של עמדה. קושי הוא דבר שאפשר לצמוח ממנו. ואולי אפילו גמגום או כל נכות שהיא זה לא קושי, אלא בכלל מתנה. וחולשה יכולה להביא אותנו לצמיחה וליתרון. עכשיו לתלמידים. אפשר לשאול שאלה תיאורטית. מה הדרכים האפשריות לאדם מגמגם כדי להתמודד עם הגמגום? בחיים, לא בסיפור. אפשר לשאול שאלה קונקרטית, אבל רחבה הרבה יותר. לכל אחד מאיתנו יש חולשות וקשיים. נסו לחשוב על התמודדות והתגברות. מה אתם הרווחתם? בקיצור, מה שאני אומרת זה שכדאי להקשיב לשאלות. הן שאלות טובות. שאלות טובות הן הזדמנות להעמקה ולהרחבה. העמקה יכולה להיות בהבנת הסיפור המקראי, והרחבה יכולה לגעת בחיים של התלמידים. וכך נרוויח דיון עמוק ובעל ערך שעלה מתוך הטקסט וקשור לחיים עצמם. מה דעתכם? הצלחה!